אני, אתה יודע, להיכנס לטדי, אתה כבר נכנס ל... לאצטדיון טדי בירושלים למשחק הראווה המיוחד בין ביתר סלקום ירושלים לבין מכבי חיפה, לפחות במשחק המרכזי, ולאחר מכן משחק וירוק, ביתר ירושלים, צהוב שחור כרגילם. בואו ונראה את ההרכב. אורי מלמיליאן, ויקטור פאצ'ה, שעדיין לא יודעים אם הוא יישאר בביתר ירושלים, ויקטור לוי האגדי, אלי פרץ, מכבי חיפה עולה, וכן המאמן, עוד לא יודעים מי הוא, אבל גיורא אנטמן יעמוד בשער, הוא גם... רוני לוי המאמן, גיורא אנטמן יעמוד בשער, הוא מאמן השוערים גם של מכבי חיפה. אגב, גיורא אנטמן שיחק בפנאי שמדיאן שולט בקצב של המשחק, אתה רואה שברוך מאמן הוא האיש של מכבי חיפה. דני נוימן עומד להיכנס, ציון אנוס אתה לידו. כן, האיש שישלים את שלישיית שוקולד מנטה מסטיק, נכון? זה נכון, אני מצטרף בכדי להשלים את השלישייה. איך הכושר, תגיד, אני לא של בן כמה אתה. ציון זקן, והחליף אותו כנראה באגף הספרי של הקישור, כמו שהוא רגיל לעשות. 1-0 למכבי חיפה. וראינו את ה... ומתי אני שואל? ויקטור פאצ'ה, עופר רבי עשה טעות שלא סגר, אנטמן הצליח לעצור את הכדור, זינק שוב לרגליו של ויקטור פאצ'ה, וכבר לא עמד בו הכוח לעמוד מהר, לזנק שוב לפינה, מלמיליאן, בשקט האופייני לו, לפינה הימנית, 1-1. אתה רואה את הגדולה של מלמיליאן, ברגע שהוא כבש, הוא ראה שהפרגון של פאצ'ה היה גדול, והוא הלך ישר לברך. ישר לויקטור פאצ'ה. אגב לנו כאן, ביתר ירושלים, מכבי חיפה. אנחנו בדקה השבעה, לנוע קצת, ומי עוד יצא? יחזקאל שירי נכנס. מיד נספר לכם על יחזקאל שירי. גם. אתה מבין למה קוראים לו סונס? איזו בעיטה בכיוון המרכז, בשקט בשקט, ניגש אל הכדור, כיוון, כדור מדויק מאוד, וגיא גריף לא הצליח לעצור את הכדור הזה. הוא בעד בחוכמה, הוא לא חיפש לבעוט חזק, הוא חיפש את הפינה, וזה מה שהוא מצא. שפשוף קל בידו של גיא גריף, אבל הכדור חדר פנימה 2-1 למכבי חיפה. קשר מרכזי אחורי הופיע 63 פעמים בגביע, כבש פעם אחת, עלה לבוגרים בגיל 17, יש לו 396 הופעות לאברהם אבוקרט. הוא שותף לארבעה אליפויות, שני גביעים ודאבל. ציון אנוס, סליחה, 2-1 למכבי חיפה. גולן דרעי של ביתים, המאמן הוא רובי ריבלין. צחי נגבי יעמוד בשער, אופיר פינס, יגאל ביבי, נומי בלומנטל, שתשחק איתם. אגב, אתם צריכים לאמץ את זה, יוסי, נשים בקבוצה, יעמוד בשער. דוקטור אורנה קופרמן, פרופסור בבית הספר. נופל, דקה. להרים את החולצה על הראש. איזה שער יפה. ציון. תראה, אנחנו רגע נשאל פה את צחי נגבי. צחי, אפילו אתה לא יכולת למנוע את השער הזה. יש מסיבות בלתי אפשריות בספורט הישראלי. תשמע, לא קל, אבל אתה עומד בינתיים כחומה בצורה מול התקפות האוניברסיטה. אני תמיד... תשמע, קודם כל, הכנסת שיחקה את מרבית... בכל אופן, היה נחמד. קצת הנוער של מכבי חיפה. ונראה מה היה לנו נבדל. אני מנימה של יחזקאל שירי לקורה של ביתר ירושלים, ביתה אדירה שהכניעה אותו, והמבקיע הוא אמן חלילה, מספר 17, אמן חלילה. 3-1 למכבי חיפה, כן ציון, איתך. אז אנחנו חוזרים לצחי הנגבי שבמקום סוף שבוע במלון יקבל עונש עוד יום בכנסת, אבל תגיד, העולם האקדמי הוכיח את עליונותו על הכנסת, על חברי הכנסת.